התחלנו. עסקים בפיג'מה, שבוע טוב. שבוע טוב. אנחנו בפרק חדש של עסקים בפיג'מה. בפיג'מה. כן. אני פיג'מה ואת על אלגנט. עדיין שבת. כן. שבוע טוב, אנחנו מדברים על, כבר לא על עסקים בגובה העיניים, אנחנו מדברים כבר על החיים שלנו. גם כחלק מהתגובות כתבתם לנו שאולי כבר לא צריך לקרוא לזה עסקים בפיג'מה. או לייב מוצ"ש. או לייב מוצ"ש. עכשיו נניח אין לייב. אז תנו רעיונות להתגלגלות החדשה של הפודקאסט הזה, של איך לקרוא לו, מה אתם מקבלים מהפודקאסט הזה כדי שנדע לדייק את זה. אני אגיד שהייתי בהיי והיה לי אחלה זמן כזה במומנט, ובגלל שיאב לא נרדם ולא נרדם ולא נרדם ולא נרדם, אז אני בעייפות ואני אעלה לאט לאט על הגל. יס! איזה כיף לנו. את רצית לפתוח משהו? נכון, עלה לי נושא. אנחנו באים לפודקאסט הזה בלי נושאים מראש, כזה, זה לא שאנחנו יושבים וכותבים תסריט, אז אנחנו לא יודעים מה יעלה. אני לא יודע מה יעלה. כן, לפעמים זה הפוך. אז עלה לי ממש הנושא, מתוך משהו שהיה לי השבוע, היה לי נושא של להזדקק, להיות נזקקים. ועלתה לי השאלה שלך, שעלתה לי שאלה אליך בעצם. איך זה להרגיש שמאז שאנחנו נשואים בעצם? אוקיי. אנחנו בעצם נעזרים. אנחנו אף פעם לא סוגרים את החודש. תמיד אנחנו נעזרים בהורים, בהלוואות. בבנקים. בבנקים. כן, איך זה להיות נזקק בעצם, איך מה התחושה. ולמה זה עולה לי? כי אני חושבת שאחד מהדברים שהכי כזה בוערים בי, בנו ובכל השיח הזה כאן, זה בעצם לפתוח את הדברים על השולחן ולהבין כמה כולנו פשוט ביחד בתוך הדבר הזה. וכמה אור אפשר להביא אחד השני ברגע שאנחנו לא חיים את זה בבושה, אלא חיים את זה בפתיחות וביחד לדבר על זה. וזהו, בא לי כזה שתשתף מהחוויה שלך, אני אגיד כזה אולי אחר כך מה החוויה שלי, אלא זה לא מתבטא בכסף אצלי, זה מתבטא בדברים אחרים. ולכן שאלתי אבל השאלה שלך כן מופנית על כסף. כי זאת החוויה שלך, אני יודעת שזה משהו ששמעתי, שאני שומעת ממך מלא. ובא לי שתשתף את זה, כאילו שתדבר על זה, שתגיד כזה. קודם כל איך זה להיות נזקק. כאילו, איך זה להרגיש במקום הזה? אז האמת שזה מעניין. כאילו, כשבשנים הראשונות, אני לא זוכר בכלל, אני מחשיב את השנים הראשונות מאז שיעל, כאילו, אני זוכר את השנים הראשונות מאז הבית אצל אבא, אפילו לא את החוויה לפני זה. שנה ראשונה בכלל עוד היה מלגה מהישיבה, אז בכלל היה שנה מוזרה. ואני זאת שפרנסתי. כן, אבל גם אני, כי כאילו, בגללי לא שלנו שכר דירה. בזכותי, בשבילי, כן, בגללי. כן, 2,000 שקל. איך מוכרים? מה זה? אמרתי של 2,000 שקל, בסוף אני הבאתי את 6. נכון. כן, הייתי בישיבה. אז אני זוכר את זה רק משנים יותר מאוחרות, והתחושה שם הייתה קודם כל של הצורך להיות במעקב על זה הרבה יותר. כאילו מהשנייה הראשונה הייתי על זה. לא הסכמתי לעצמי להיות בעלה בבעלה, בפיננסים, בכסף. וזה, כאילו אני חושב שכל העניין הזה של המעקב ולהיות על זה וללמוד את זה אמור לתת ביטחון, וזה הביא לי את ההפך. זה הביא לי חוסר שקט ולחץ תמידי והתעסקות בזה כל הזמן, ואקסלים, ולמה את לא כותבת את השקל כמו ש... את זוכרת, הייתי מתעצבן עלייך על הגורות של היית כותבת, כאילו, באקסל. נכון. וכל חודש הייתי יושב, הייתי בוחן מה היה הכנסות והוצאות וזה, זה הכניס אותי ליותר לחץ מאשר באמת ביטחון שאני שולט בדברים. וגם כשההורים עזרו, היו לנו חודשים שכן סגרנו,
מזכיר לה שכל חודש גם שמנו בצד לילדים, ולנו השקענו. זאת אומרת, היינו מסיימים חודשים אפילו ברווח מסוים, אבל זה לא היה, בטח לא המיינדסט, בטח לא האנרגיה, כאילו. כן, כל הזמן האנרגיה הייתה של חוסר, של אין לנו מספיק, של נזקקים. אני השלחתי את זה המון על העסק שלך, אם את זוכרת, שבגלל שהיו לנו חודשים קשים, אני הרגשתי וכשההורים שלי עזרו לנו לסגור את החודש, אז אני הרגשתי שבעצם העסק שלך, זכות הקיום שלו, זה בכלל ההורים שלי. זה היה לי איזו תבנית כזאת בראש, שההורים עוזרים לנו לסגור את החודש, אבל אנחנו צריכים עזרה מהם לסגור את החודש, כי עד לא מכניסה כסף, ולי היה שם איזשהו חיבור, היה לי קשה עם החיבור הזה, וזה הביא לי שם חיים של הרבה לחץ, אני חושב. אני חושב שגם בעבודה ובמסעדה, שמאוד אהבתי את זה, כאילו לא הצלחתי להיות באנרגיה של הגשמה, נגיד את זה ככה, למרות שמאוד נהניתי, אבל חיפשתי כזה את העלאה, איך אני מרוויח מזה יותר, שאני לא יכול להסתפק במה שכרגע יש. ושם בהתחלה עוד העזרה מההורים עוד עברה לי יחסית חלק. כאילו למרות שזה היה לי מאוד קשה כל הזמן, אני זוכר שדיברנו על זה בלי סוף, על זה שאני מחכה לרגע שלא נצטרך לבקש עזרה מההורים. כן, זה היה כאילו זה יעד. ממש, זה היה לגמרי יעד, לגמרי, זה היה ממש, מבחינתי זה היה, לשם רצינו להגיע, כל ההיבט הכלכלי התנקז למקום הזה, ואני חושב שבאיזשהו שלב היינו קצת יותר קרובים לזה, אבל בהחלטה כבר של המעבר לפה וזה, גם הסיכוי הזה התנפץ באיזשהו מובן. ואז כאילו אני חושב שהמעבר לפה הוא כבר איזשהו סימן בתוך הדרך שכבר התחלתי לעבור, זה לא היה השינוי המרכזי, אבל כן כבר התחלתי לזרוק את האקסלים ואת המעקבים ולהתחיל קצת להיות יותר עם ראש פתוח ולהבין שכסף עובד בעוד צורות. המעבר לפה היה כאילו, היה יישום אולי המרכזי של זה, אבל ואני זוכר שעוד לפני זה כבר התחלתי פחות להיות על האקסלים וכבר להתחיל להבין שאנחנו עומדים להוציא כסף מחסכונות, שלפני זה היה אסון מבחינתי כאילו. זהו, ואז המעבר לפה לא רציונלית הוא לא היה, הוא היה הכי כאילו, הכי נפשי אמוני כזה, לא היה בזה שום היבט כלכלי הגיוני, זה היה כאילו ההחלטה הכי כאילו כבדה בעצם, שמאז אנחנו קצת סוחבים אותה, שכזה קצת בעל כורחנו הכריח אותנו להתמודד עם כל סיטואציה כלכלית. שלפני זה, כשכל הזמן נחזתי והייתי על זה, לא באמת הצלחתי להתמודד עם סיטואציות כלכליות, כי לא הסכמתי שאני אהיה במינוס, והלוואה זה היה מחוץ לתחום, וחסכונות זה היה בייסי, כאילו. לא היה שום אפשרות לחוות עוד דברים כלכליים, כאילו. וכשכל הזמן דיברו על זה שבחוץ אנשים במינוס, והלוואות ומשכנתא וזה, אני כזה, איך הם חיים ככה, כאילו, איך אפשר לחיות ככה? ודי הכרחנו את עצמנו לחוות כל חוויה קשה של יציבות כלכלית, כאילו, אם זה היה בהתחלה לפרוע את כל החסכונות, ואם אחרי זה היה לבקש הלוואה מההורים, שזה עוד יותר קשה מאשר לבקש מהם תמיכה חודשית, זה גם עכשיו להכניס אותם לאיזשהם בעיות אולי. אתגרים. אתגרים, כן. ואז כשגם זה עדיין לא מצליח להביא לנו את מה שאנחנו רוצים וצריכים, אז לקחת הלוואה ועוד הלוואה ועוד הלוואה. אחרי שאת ההלוואה הראשונה, אם את זוכרת, לא הצלחנו לקבל בכלל. הייתי צריך לדבר עם כל מיני בנקים ואשראים וזה, וסירבו לנו בכל מקום, כאילו. זה היה מוזר, כי הייתי הכי... ילד טוב ירושלים. הכי ילד טוב ירושלים. כל הזמן רציתי להראות להם, תראו, אני יודע להתנהל טוב, אף פעם לא היינו במינוס, כי זה הכי לא מעניין את הבנקים, הם רוצים שתהיה במינוס, כאילו. אז כאילו אף פעם לא הבנתי מה זה אומר לקחת הלוואה, וכשנכנסתי לזה הייתי בלחץ מטורף של, רגע, מה זה אומר, מה זה החובות האלה וכאלה.
אני חושב שבאיזשהו מקום לא טוב שהתרגלתי לסיטואציה הזאת, שאני סבבה עם זה, שכאילו זהו, יש לנו בסך הכל חוב של 250,000, הכל טוב. להתמודד כזה. אני לא חושב שזה סבבה. וכאילו יש בי מקום שכזה, שהיה רוצה שזה יהיה הרבה יותר בפאניקה. בקטע, לא כדי לחיות חיים של פאניקה, אלא כדי להיות במקום של... יש בעיניים. לא יודע, למרות שאני עם יש בעיניים, אז אני לא יודע למה אני אומר את זה. כאילו אני אומר את זה בקטע של, בעיקר סביב הסיפור של ההלוואה האחרונה. כאילו שזה, ההלוואה האחרונה עברה משום מה מאוד קל, מאוד קל. כאילו זה היה ברור שזה הולך לשם, לא היה באמת שיקול. כאילו היה משהו מאוד רך שהצבן אותי קצת בהלוואה האחרונה שלקחנו. כי מה רצית שיהיה שם? כי רציתי שנהיה באטרף שזה לא יקרה, וזה לא מה שקרה. היינו מאוד אדישים בחודשיים שלוש לפני, כזה, כנראה שנגיע לשם ונצטרך לקחת עוד הלוואה, ואז זה הגיע וכזה, מה, אז לוקחים עוד הלוואה, וכאילו, לא אהבתי את זה בכלל, את הקלות שבה זה קרה. אז סיפרתי פה את החוויה הכלכלית, ולא בכלל את השאלה שלך, של איך זה להיות נזקק. אז זה מה שאת רוצה להגיד בעצם? שאני נמנע מלהגיד את זה? לא, רציתי להזכיר לך. אוקיי, כל החוויה. לא, קודם כל זה טוב שרגע הנחתי את הסיפור. ואיך אתה מרגיש? קודם כל יש בי ידיעה מאוד גדולה שאני לא מצליח להיות הכי טוב שלי, כאילו. לא יודע, במרכאות לממש את הפוטנציאל או זה, בגלל המצב הזה. כאילו, אני יודע שבגלל שאני מרגיש נזקק, אז אני לא מצליח למכור, אני לא מצליח לשווק, אני יודע את זה. אני ממש מרגיש את זה שכשאני בא ללקוח ברצון למכור לו, אני בא מתחתיו. אני בא מתוך מקום אתה נזקק? כן, אני נזקק, כן. וזה תהליך גם שעשיתי מאוד עם רועי. אז איך זה להרגיש להיות נזקק? עלוב. עלוב? להרגיש, כן, מרגיש קודם כל אני מרגיש שבצד השני של זה לחיות במסכה, כי אני לא באמת בבית פרטי עם גינה, אני נזקק, יש בזה איזשהו קונפליקט כזה של מסכה, שאני שונא מסכות כאילו. ואז זה באמת מעניין, כי סליחה שאני עוד הולך לשיח כלכלי כזה, כן, אבל כל הזמן מדברים על זה שאם יש לו רכב וואו, זה בכלל לא אומר שהוא במצב כלכלי טוב, אלא זה איזשהו שופוני שרוצה להראות. ואני אומר כאילו, אנחנו לא חיים במצב כזה, כי אנחנו לא בבית כזה כדי להראות. להפך, אנחנו בבית כזה כזה שטוב לנו, אנחנו מנסים אפילו, כן, הנה, אנחנו מראים שזה לא, כי אנחנו במצב כלכלי וואו. כן, אני חושבת שזה דווקא ממקום אחר, זה ממקום של להוות כלי. כן, זה היה הרציונל בלעבור לפה. אז הרבה פעמים זה מלווה בהרבה בושה. בושה. אבל אני חושב שזה בושה מול עצמי. כאילו, אני מרגיש שפה אין לי בעיה לספר את זה, אבל אני מרגיש בעצמי בושה כשאני צריך לפנות לאנשים ולבקש מהם שיפנו אליי לקוחות, או כל מיני פעולות, בעיקר בושה. עוד פעם, לא בושה שזה המצב הכלכלי, אלא מין כזה, זה בושה של כזה, אני ילד שלא מצליח כזה. אני ילד שלא מצליח לו, אני ילד שאני לא טוב במה שאני עושה כזה, כי אם הייתי טוב אז לא הייתי במצב כזה. איזה עוד תחושות זה נותן לי נזקק. אני חושבת שהגעת לנקודה, בושה ועלוב זה דבר מאוד... עלוב, נכון, עלוב זה מילה יותר... הדבר עצמו. אפילו הייתי עולה לי מילה מלוכלך כזה, לא יודע, משום מה התמונה שעולה לי זה בן אדם כזה, בן אדם רחוב כזה, כאילו זרוק, מסריח, ואני ההפך, אני הכי אסטניסט וכזה. אז עולה לי גם מלוכלך. וואו. זה מאוד מאוד מתחבר לי לקושי שלך לפנות לאנשים. אתה מרגיש כאילו אתה מעביר עליהם מניפולציות, או דוחף אותם, או
והמלוכלך הזה מתחבר לי. מה זה לפנות לאנשים? להציע להם את השת"פ, או להציע להם את השירות שלך, או למכור להם את השירות שלך. אז אני בניואנסים מאוד קטנים שם. בניואנסים מאוד קטנים, כאילו נניח היום אני פחות מתפדח לשלוח את ההודעה, למרות שכן, אני מאוד אתפדח לדבר עם מישהו באופן ישיר, על זה שבו אתה צריך אותי. זה מרגיש לי שזה שיא המניפולציה. כזה... כן, אבל אני אומרת את זה במקום של מתחבר לי למלוכלך שאתה מתאר. נכון, כאילו אתה בן אדם נכון. מלוכלך ואתה לא... זהו, עכשיו יש פה... זה אולי קצת לחזור לפן עסקי, אבל אם זה כבד לך, תשחררי את זה, כן? אוקיי. אבל כזה... כאילו יש פה ניגודיות מסוימת. מצד אחד אני יודע שהבן אדם אולי יכול לעזור לו. אז כאילו, אז אני יכול לבוא ולהגיד, אוקיי, אז לבוא ולמכור לו אותי, זה לא כדי שאני אכניס יותר, זה גם, אבל אני גם באמת יודע שאני יכול לעזור לו, זה גם השליחות שלי שם. ובשיחה שעשיתי עם חבר השבוע, הוא אמר לי את הנקודה, לא השלמתי איתה, אני גם לא אוהב את זה שהוא הציג את זה ככה, אבל הוא בעצם אמר לי, כל עוד אתה עדיין במקום שבו אתה מפחד למכור כי אתה מפחד שזה יישמע מניפולציה, אז בעצם בתוך תורך אתה באמת מעדיף למכור לו כדי שאתה תרוויח ולא כדי שהוא ירוויח. כאילו, את מבינה? הוא אומר לי, אתה לא במקום שלם עם עצמך, שאתה באמת רוצה לעזור למישהו. וואי, זה כואב לי. כי אם אתה... כשסיפרת לי איזה, זה לא עלה לי, עכשיו זה עולה לי. כן. כי אם אתה לא מצליח לנתק את עצמך בשיחת מחירה ולהיות רק עם הבן אדם מולך, אז אתה שם את עצמך לפני הבן אדם מולך, כאילו. ואז זה לא חברי, וזה אגואיסטי, וזה מקום כזה, וזה מאוד קשה, ואני מרגיש, מה שאני הרגשתי באותה שיחה, שהוא ניסה לעשות עליי מניפולציה כדי שאני ארגיש יותר נוח למכור. למה זה הרגיש לי מניפולציה? כי אני מרגישה מיצוי ממש ממש גדול, אתה אחראי, קח אחריות, תעשה עבודה, תהיה שלם, תהיה מושלם, תתתי. אנחנו רוצים להרוויח כסף בעולם. ואני גם רוצה לעשות את זה בדרך שאני רוצה, בדרך שאני אוהבת, בדרך שאני טובה בה. אז ברור שאני אמכור, אני גם ארצה להרוויח. ולמה אני אומרת שנמאס לי מהשלם? כי אני מרגישה שיש פה איזו ציפייה שתהיה מושלם. שהדברים יהיו הרמוניים כל הזמן. כזה, בשביל שתוכל למכור, אז אתה צריך קודם כל לתקן את עצמך, כי אתה לא בסדר, ורק אחר כך תלך למכור, ובדרך שצריך למכור. וזה פשוט מרגיש לי כזה, די, זה כבר מתיש. אני הותשתי מהדבר הזה. ואני מרגישה כן, שנמאס לי תקחי אחריות, תקח אחריות וכזה תעבוד על זה שתראה את האחר ולא את עצמך, או שוב מההרמוניה הזאת, שהיא לא קיימת. בואי נוריד רגע, אבל מעולה, אני מקבל את מה שאת אומרת, בואי נוריד רגע, לא, בואי נוריד את השיח העסקי ונפנה רגע לאיפה שאת נמצאת שם. למה? למה זה כזה חשוב לך? לא. אני ממש שמחה שאתה מביא את זה מהמקום שלך, אתה ממש מתנצל על זה שאתה בעסקי. נכון, כי רצית להביא פה שיח אחר, לא? רציתי להביא אותנו. לא, אבל מעניין אותי איפה זה תופס אותך, כי את לא חיה את העולם העסקי. את חיה את זה בתוך עולם אחר. כן. כן, אבל זו נקודה שממש הייתה לי חשוב להגיד שזה כואב, שנייה. כאילו, זה כואב, כי כאילו, אנחנו רוצים להרוויח. אנחנו רוצים, ואני באמת חושבת שזה איזשהו, כאילו, בא לי להגיד את זה בקול, כאילו, זה לצרוח את זה, זה כזה, די כבר. כזה, אתה מבין למה אני מתכוונת? על מה את אומרת די כבר? על הציפייה לשלמות הזאת. עכשיו, זה לא שלמות, זה ציפייה להרמוניה. ואני חושבת שזה פשוט שיח שיש פה יותר מדי. לכן כואב לי על הסוג של המניפולציה, כי אני חושבת שגם מי שאמר לך את זה, מצפה ממנו מעצמו לאיזשהו הרמוניה. אני לא יודעת מה, אבל כאילו זה פשוט, זה כבר לא אנושי. כי אני מרגישה שזה מאבד כבר את האנושיות בתוך הדבר הזה. כאילו זה הכוונה שלי.
משפט קשה שהוא אמר לי שמה בשיחה הזאת, אני קולט שהשיחה איתו הלכה איתי מאוד. משפט קשה שהוא אמר לי, שהוא בתוך הסיטואציה הזאת, שכאילו קשה לי למכור, וגם כתבתי על זה כמה פוסטים השבוע הזה שקשה לי למכור. ושהוא אמר לי כאילו, אז אתה לא באמת בהגשמה שלך. כי כשאתה בהגשמה שלך, לא קשה לך למכור את זה. וזה קשה, זה עוד פעם, אני מרגיש שזה לעשות עליי מניפולציה, כאילו אתה לא באמת בסדר, אתה לא באמת טוב, זה כזה... מה שמעורר בך, ואני גם אגיד יותר מזה, אני אגיד שבעולם שלי, בראייה שלי, ובחוויה שלי בעולם, זה קצת כמו שעלינו בפודקאסט הקודם שעלינו, שאני אמרתי, כאילו, די כבר לבולשיט, כולנו רוצים פה חיבור ואהבה. כאילו, אז זה חוזר לי שוב הנקודה הזאת, זה מעניין. כאילו, אני מרגישה שאנחנו מדברים יותר מדי. ובחוויה שלי אני מרגישה שנגיד זה גם המקצוע שלי או הנשמה שלי או whatever, כאילו לתת מקום בדברים כפי שהם. ולא להפעיל עליהם מילים ולא להפעיל עליהם מאמץ ולא להפעיל עליהם, ואני מרגישה שלהגיד, אז זה אומר שמי שמחה להגיד בכלל משהו. עכשיו אני לא מזלזלת בו, אני אומרת פה איזה משהו כאילו, אני אומרת משהו פה של כולנו. כולנו הרבה פעמים אומרים לאחרים מה הם, מי הם, ואני עדיין חוטאת בזה, כאילו המון פעמים. ובעיקר אם אני אשים לב מתי, זה קורה כשאני לא מחוברת. זה קורה כשאני כזה מרגישה לא בטוחה, רוצה להיות משהו, רוצה שבאמת כזה... זה קרה שבוע שעבר כשהיינו במכתש, והיה שם איזה אבא עם ילדה שהיה להם שם סיטואציה, ושנינו, כאילו בלי לדבר על זה, כל אחד נתן שם הציע ביקורת על אותו אבא. הכי היינו בשיפוטי שלנו עליו. כן, האמת שאני, כן, האמת שכן, אבל אני ישבתי שם יותר זמן ממך. והבנת אותו? ראיתי שאני יושבת, לא הבנתי אותו, הבנתי שהסיטואציה הרבה יותר מורכבת. כאילו, ממש ראיתי לאט לאט יותר את התמונה, וממש אני עבדתי בתוכי על להפסיק לשפוט, לכבות את, ממש להחליש את הווליום, וממש אני עצמתי שם עיניים ושלחתי שם כל כך הרבה אהבה, כאילו. לילדה. לילדה שבכתה, וגם לאבא, וגם לאמא. כאילו אמרתי, וואי, אני לא מכירה אותם, אבל הם כרגע בשבר, ילדה צורחת, האמא הלכה, אבא פשוט לא מתייחס לילדים, והם בתוך לופ, כאילו, וגם אני המון פעמים בלופים כאלה. ממש פשוט עצמתי עיניים, שכתי מלא אהבה, פשוט הרגשתי את כל הכאב שם, כאילו היה שם מלא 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 כאב של כולם, אפילו של הילדים האחרים, כאילו, שלא היו קשורים, ממש הרגשתי המון המון כאב, וזה מעניין, כי בדיוק השבוע חברה העלתה פוסט שהיא ניגשת להורים כאלה. ומה היא עושה איתם? והיא כאילו, היא ניגשת לילדים ומחברת את ההורים לילדים. היא ניגשת לסיטואציות כאלה ברחוב, בגן שעשועים, בכזה. אוקיי, זה לא מתנסה? אני גם כתבתי לה, שאלתי אותה, אני ממש מזדהה, כאילו אני כל הזמן רוצה. אפילו לא במקום המתנסה, אמרתי, זה לא פוגע בקשר, כאילו, זה לא מתערב להורים, כאילו אני מרגישה הקשר של הילד, זה מרגיש מאוד ביקורתי כלפי האבא כזה. כן, גם ביקורתי וגם כזה, מה הילד ירגיש כלפי ההורי שלו, שהוא לא מספיק טוב, שהוא צריך כאילו עזרה מבחוץ, להיות נזקק. בונג. אבל והיא כתבה, היא אמרה דווקא, כאילו אני מרגישה שאני מחברת את ההורה והם מודים לי על זה אחר כך, כאילו כנראה היא באה לשם בצורה שאנחנו עדיין לא מכירים איך לעשות את זה. אם מישהו נכנסי להורות שלי, אני יכול לבעוט בו. בא לי שנייה להגיד על המקום הזה של להיות נזקק, זה חתיכת דבר. כאילו אתה כרגע אומר, מישהו בא לעזור לך ומתערב, אתה בועט בו. זה חתיכת דבר. אני אומרת גם עליי. סבבת את זה עכשיו. לא, אבל אני אומרת גם עליי, גם לי היה מאוד מאוד קשה אם זה היה קורה לי. נכון, אני מסכים, אם מישהו בא לעזור לי כי אני נזקק, אני לא מקבל את העזרה. זה מעניין, אני זוכרת פה סיטואציה שהיה לי ממש מורכב עם הילדים, זה היה אחרי הלידה, והיה לי פה ממש מורכב וצרחתי על הילדים,
והם בחרו, לא משנה, היה פה סיטואציה, והשכנה שלנו יצאה מהממת. היא באה מסתכלת, איך אפשר לעזור לחיים שלי? השכנה הראשונה? כן. למה אנחנו לא רואים את השם שלה? לא יודע, טליוש. כן, לא, אני כזה, רגע, כן, לא ידעתי לחשוף את השם שלו, אבל טליוש יצא, וזה רננה, איך אפשר לעזור לחיים שלי? ומה זה הובכתי? הובכתי ממש, אבל גם קיבלתי את מלוא האהבה שלה. ממש. אמרתי לה בתור יואי, חיים שלי, לא, תודה, זה ממש בסדר. גם הרגשתי שאני בסדר, כאילו זה כזה מין, היה כזה רגע כזה של בסדר, איזה פריקה כזה, אבל זה ממש, חכה רגע, אני אוהב את המשפט. מכבד. אני הרגשתי מאוד מאוד מובכת. זה מאוד מביך. זו סיטואציה מאוד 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 חשופה. בעצם מישהו בא לעזור לי, וזה מאוד קשה. אבל הרגשתי גם את האהבה. ואחר כך ממש הלכתי, הנה זה הולך איתי. מישהו רואה אותי. היא רצתה, יצאה במלוא אהבה לעזור לי, כאילו. וזה מביך ראשונית, כאילו, אבל זה הלך איתי אחר כך מלא זמן, ואני אגיד כאילו שנייה בהרחבה, היא עזרה לנו פה מלא, אז כאילו, והיא גם חברה והיא קרובה וכזה, זה משהו אולי קצת אחר. זה מאוד אחר. היא כבר הייתה בייביסיטר לילדים. כן, היא הייתה מאוד מאוד קשורה, אבל זה עדיין היה מאוד חשוף להבין שהשכנה שלנו יוצאת, כי אני צורחת על הילדים והם בוכים, כאילו. אז זה היה דבר, זה היה מאוד מאוד חשוף. אבל סתם, זה מעניין להיות המקום הזה של הנזקק. אני לא התכוונתי לפנות את זה אליך. אני רק אומרת שזה פשוט שיקוף מאוד מאוד חזק על להיות נזקק. כאילו, זה משהו שהוא נקודה שאני חושבת שזה לא כאילו, והנה, אנחנו שופטים הורים, ואנחנו היינו שמחים לעזור. אני הייתי ממש שמחה לעזור לאותה משפחה. ולהם ככה, כאילו, מהמחשבה בכלל לגשת אליהם. אני חושב שזה מקום מסוכן גם. כן. כאילו, יש מקום מסוכן בלעזור למישהו שלא מבקש עזרה. נכון, אבל... כי זה יכול מאוד מאוד לפגוע ולתת לו את התחושה שהוא לא בסדר, שהוא נזקק, כאילו זה... וואי, מעניין. זה מאוד בעיה. שכתבה את הפוסט מקשיבה לנו, אז אני מה זה אשמח שהיא תעיר אחר כך בתגובה על מה היא חושבת על זה, כי זה חתיך הדבר. וגם אתם, כאילו, אתן. כן. כאילו זה... את יודעת, אתמול, התחלתי להגיד קודם, פתאום תוך כזה שאני מדברת, אני כזה, וואי, הם שלא ילכו, כי יש לנו צלחת אצלהם. נכון, אבל קוגל. אתמול כשיצאתי, ובאתי, הכנתי קוגל ירושלמי, ובאתי ויצאתי לשכנים, כאילו. ויצאתי כאילו היה לי ברור שהוא יגיד לא. באמת? היה לי ברור. למה? לא יודע, כי אני הייתי אומר לא. למה? ברור לי שהייתי אומר לא. מה, אני נזקק? ואז הוא אמר לי כן, ואני כזה... סבבה, אז אני ארוז לך את זה. כאילו, באתי שאלתי, אתה רוצה קוגל? ואז הוא אמר, הסתכל ואמר, כן, נשמח. ואני כזה, מה? ממתי אומרים כן כשמציעים? אני הצעתי את זה כדי לכבד. אתה אמור לכבד חזרה ולהגיד לא, כאילו... אני בשוק. הייתי... עכשיו, זה כאילו... אז שמחתי שהוא לקח את זה. מאוד שמחתי. אבל מאוד הפתיע אותי שהוא אמר כן. זה שיקף לי שאני אף פעם לא מסוגל להגיד כן. אתה רוצה עזרה? לא, אני מסדר. הנה, גם קודם, הצעתי עזרה עם המיטה שלהם. אז הוא אמר לי, כן, תבוא. כזה... כזה... וואי, אתה לא נורמלי. כי אני רגיל שאני אומר לא, ואם אני אומר כן סלש מבקש, אני מה זה על ביצים? אני סתם נניח אפילו, הנה, כשהשער נפל ואמרתי, תבקש שמיניתה שיבוא לעזור, אני לא מסוגל. ואז אתה אמרת, אז אני אפנה אליו, ואז פנית וניתה היא באה לפה, ואני מרגיש אשמה, אני אומר, וואי, הרסתי לו את הערב, זהו, הרסתי לו את היום, עכשיו הוצאתי אותו מהספה שלו, והוא צריך לבוא ולעזור לי, איזה תחושה חרא זה, וכאילו... בא לי להניח. וואי, וזה... עכשיו, תוך כדי שיחה, עולה לי יותר ויותר, כאילו, מעבר ללהרגיש נזקק, זה כזה, כאילו, כן, זה מאוד מאוד מרתיע אותי. יש לי 3 אירועים שעולים לי, שאני ממש רוצה לשתף אותם, בקטע של להיות נזקק.
נזקקת, אבל אני רוצה להגיד משהו ממש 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 גדול שאני הולכת איתו המון זמן. ואני הולכת איתו כי כאילו זה מלווה אותי. וזה מי שעוזר, מי שנותן, ותחשוב עליך כנותן עזרה, איזה תחושה מרימה זאת לעזור. כשאתה עושה את זה בטוב. כשאתה מתכוון לעזור, לא כשאתה מציע קוגל ואתה מתכוון שיגידו לך לא. אני לא התכוונתי שיגיד לי לא. לא, באמת שמחתי לה. לא, שכפרה שלא יישבע פה הנוכל הזה שלא. אבל אני ממש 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 חושבת שזה אחד הדברים שהכי אני מחזיקה בראש. שכשאנחנו נותנים, זה ממלא אותנו ברמות הכי גבוהות שיש. ולכן, כשאני נזקקת, וכשאני מבקשת עזרה, או כשנותנים לי, אני ממש, לפני שאני כזה מובכת, מתכווצת, אומרת, לא, אני המון פעמים קודם כל, אני אחזור ויחשוב על מה הצד השני. האם באמת מתאים לו לתת? האם זה מרים אותו? האם זה מוריד אותו? זה באמת חשוב לי, כאילו, אני מרגישה שיש לזה גם את האנרגיה של הנתינה, כאילו, אז את האנרגיה של הקבלה, כי הרבה פעמים מי שנותן לי והוא לא באמת רוצה לתת, גם זה מורגש. אבל אני באמת אומרת את זה במקום של להגיד לך, של לקרוא לשכן להרים את השער, בסדר, הוצאת אותו. הוא אמר כן, האחריות בידיו שלא כאילו להגיד כן, קודם כל, אבל איזה דבר זה מרים לצאת ולעזור למישהו, זה מרים את האנרגיה, זה מרים, כזה, וואו, חשבו עליי, קראו לי, אני עוזר, אני נותן, אני משמעותי. זה חתיכת דבר. עולה לך נגיד מקרה שנתת והרגשת כזה, וואי, אין עליי, אני חמוד, אני מתוק. הרגשתי שיש לי נקודת זכות אצלו. וואו. כאילו זה, כן, זה מאוד ככה אצלי. זה כואב לי חושיני. אבל רגע, תנסה. אני אדם טוב, אבל משום מה זה, ככה זה עולה לי. מעניין. אני רוצה שתחשוב בכל מקרה על מקרה שאתה נותן ואתה כזה מרגיש שאתה מתמלא. כאילו אני יכול להביא את הדוגמה עכשיו מפגש עצמאים פה, אבל כאילו אז אפשר להגיד שאני מקבל איזה כסף. אבל אני בתחושה לא מקבל איזה כסף. לא, אני לא רוצה שתתן משהו שקשור לעסק. אני רוצה שתחשוב על משהו שאתה נותן מעצמך, לא קשור לעסק. נתת למישהו משהו, והרגשת כזה וואו. תחשוב על זה. אבל אני רוצה לשתף את מה שהיה לי השבוע בינתיים. רציתי לשתף 3 דברים. נכון, עולה לי 3 דברים. זה ממש, וואי, זה נושא שהוא חזק אצלי. ואני אתחיל מאחורה, כאילו, מעכשיו, מהשבוע, שבגלל זה צף לי ועלה לי, אבל אחד הדברים הכי וואו שהיו לי השבוע, זה שגם זה מעניין כזה בסיטואציה שלנו, אז היה לי השבוע, שאלתי אותך, אמרתי לך, אני חייבת בגדים. אפרופו, דיברנו בשבוע שעבר על דימוי גוף, אבל אני מרגישה שממש השמנתי, ושהבגדים לא עולים עליי, באמת אין לי מה ללבוש, וכשמה שאני לובשת גם אני מרגישה מאוד שמנה, ושאין לי מקום, אין לי כלי להתרחב אליו, כאילו אין לי כלי להיות נוחה בו, כאילו, והייתה לי מחשבה אפילו כל כך מצמצמת השבוע, אמרתי, טוב, אז אני אעשה כל כך הרבה ספורט, ואני אוריד מהאכילה שלי, כדי שאני פשוט אחזור לבגדים שלי. אמרתי, וואי, אין לי רשות להיות מה שאני עכשיו, כאילו, זה נורא זה, כאילו, זה היה המחשבה שלי, כאילו. ואמרתי, מה, שוב פעם לקנות בגדים? עכשיו באמת, כל אישה אחרי סביב הריונות ולידה, תבין את הכאב בכמות מידות והבגדים שמתחלפים תוך כל כך זמן קצר, אבל קניתי חתיכת ארון לפני כמה חודשים, מהמם, בגדים ממש יפים, ופתאום כלום לא עולה עליי, ואני באיזה מעבר אחר, ואני בתסכול, ושאלתי אותך מה אני עושה, כאילו מה קודם, כאילו אנחנו מצב כלכלי מאוד מצומצם, וכאילו ללכת לטיפול זה דבר ברור מאליו, ולקנות קניות של XYZ זה דבר ברור מאליו, אבל יש מלא דברים שעברו מאליו, ואני מחכה להם כבר המון זמן. אם זה בגדים שאני צריכה, או משקפיים שאני רוצה לחדש, כל מיני דברים קטנים וגדולים שפתאום כזה, מה אני עושה עם זה? באמת לא ידעתי את התשובה, אבל ישבתי פה עם חברה. רגע, אבל אני אמרתי לך, כן תזמיני, חשוב לפרוטוקול.
שאפשרת. לא, התייעצתי ואמרתי לך, כן, תראה, אני חושב שזה חשוב שתקני. כן, אפילו לא זוכרת את התשובה, אתה מאמין לי? כן, אני חושבת שאני בראש שלי מצומצמת, אני לא חושבת שזה קשור, כי אני מאוד מאוד מצומצמת, אני כאילו כל כך אמרתי, טוב, לא משנה, אני כאילו לסבית. את מה? לא אזמין. אני לסבית. לא, כאילו שאלת אותך כמה עגלה, אמרת בערך 300 שקל, אמרתי לך, תזמיני. כן, יכול להיות. ואז היית פה עם חברה. זהו, הייתי פה עם חברה. תגידי, שמע, שתרימי לזכות. אני ארים לזכות. ישבתי פה עם עמנואלה, ושיתפתי אותה בתסכול של הדימוי גוף, ושאני בגדים, ושאני כבר יודעת מה לעשות, ובוא נלך פה ליד שנייה, ואני כבר לא יודעת מה לעשות, באמת, ואני לא יד שנייה, אין לי את זה. יד שנייה זה להיות נזקק. ליד שנייה זה להיות נזקק, אבל גם באמת מאז ואני מכירה את עצמי, אז אמא שלי הייתה קונה לי את הבגדים, אמא שלי הייתה עושה איתי את הקניות עד גיל 15 עד שהיא נפטרה בעצם, והיא הייתה בוחרת לבדים, הייתה שולחת אותי לתא הלבשה, אמרת לי לכי תמדדי, אף פעם לא הסתכלתי, ראיתי וזה. אחד מהכישרונות שנהיו לי, אני לא סובלת קניות, אחד מהכישרונות שנהיו לי, כאילו זה לקנות אונליין, ואני באמת טובה בלקנות אונליין, ואני קונה הכל שם. עכשיו הם מבינים את המצב הכלכלי. למה? באיזה כסף? טוב, עכשיו הבנו למה הם עם הלוואות וכזה, כל היום קונה אונליין. אונליין, איזה אונליין? אתה רוצה באמת לסרט, יש לי את הארון הכי מצומצם שקיים ביחס לנשים שאני מכירה, שיש להם 2 ארונות בבית לפחות. וקיצור, לא משנה, והיא ישבה פה ואמרה לי, כמה בא לך שופינג עכשיו? אמרתי לה, וואי, בא לי, אבל אני לא יכולה. ככה אמרתי לה, אבל אני לא יכולה. באמת אין לי כסף לזה. אז היא אומרת לי, לא, תגידי לי בלי קשר לכסף עכשיו. כמה בא לך שופינג? אמרתי לה, ממש. היא אומרת לי, אוקיי, אז יש לי כסף לתת לך, ואני שומרת עליה, ואת יוצאת. משהו כזה, זה היה מה כן, מחברת את הסיפור. אמרתי לה, מה זאת אומרת? אמרת לי, לא משנה, מפה לשם, יש לי כסף להביא לך. אז אמרתי לה, אבל לא, אני לא מוכנה. גם את עכשיו באתגר, אני לא מוכנה. ואז אמרה לי, לא, זה לא בא מהכיס שלי, אני מביאה לך את הכסף. ויאללה, את יוצאת לשופינג וזה, ואני אשמור על יאב. אני אשאר פה, עכשיו זה כאילו, מעבר לכסף, היא שומרת על יאב, ואני יוצאת לשופינג, זה כאילו, זה המון דברים. ושאלתי אותה, בטוח, לא, כן, לא, אני לא מרגישה נעים, אני לא זה, כאילו, ובאמת היה לי פה המון שיח, כאילו, לקח לי הרבה זמן לצאת מהבית. אבל כשיצאתי, הרגשתי, אמרתי, טוב, אם אני כבר יוצאת, אז אני יוצאת בתחושה, כאילו, של התרחבות שפע ואור מטורף, כאילו, זה מה שכזה אמרתי לעצמי. כזה, אם כבר אני נהנית ממש. יצאתי שעה, ובחרתי בגדים, ובאתי עם 2 זוגות מכנסיים לקופה. זה ממש היה חלק מהדרך, אבל הלכתי לזה לקופה, וזה, לקחתי 2 מכנסיים, כאילו שעלו בסך הכל 160 שקל. אמרתי, טוב, בסדר, 160 שקל. כמה היה לך? היה לי 150. אמרתי, יאללה, 2 זוגות מכנסיים. באתי, שמתי, ואז היא אומרת לי, זה לא 160, זה 60. אני אומרת לה, מה זה 60? זה 160, כתוב פה 80 ו-80. אז אמרת לי, לא, כל מכנס 30 שקל. ואני כזה, מה? אז הלכתי וקניתי עוד חולצות, וזה היה, זו הייתה חוויה שעדיין אני מספרת אותה ואני מרגישה מאוד חשופה בה, כי זה מעניין, עכשיו אני אלך לקנות לי עוד בגדים, או אני לא אקנה לי בגדים, כאילו זה לא מספק. כאילו זה בסוף לא סיפק את כל הדבר, ואני עדיין בשאלה, וזה עדיין מרגיש לי מאוד מאוד חשוף, להרגיש שאני מקבלת כסף, ללכת לקנות לעצמי בגדים. אבל גם מרגישה כזה, שוב, כמו הסיפור כזה עם טליה, שאני מרגישה את האהבה מתחת לכל הסיפור הזה. אבל גם הכי חשופה, כאילו. אבל גם הכי חשופה. מאוד מאוד חשופה.
וכזה אתה אמרת שאתה מרגיש עלוב ואתה מרגיש מלוכלך והמון המון בושה, אז אני גם מרגישה המון המון בושה, כי באיזה קטע את תופסת מקום, כי באיזה קטע את משמינה, וצריכה בגדים חדשים, ואת כאילו מטריחה, ואת כזה מין המון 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 גלגלים גם, וגם וגם, האם היא באמת רצתה לתת לי? האם באמת? או שהיא הרגישה חייבת, היא הרגישה לא נעים, היא הרגישה כאילו, לא יודעת, משהו שם בסוף לא מסתדר לה, אני בעצם מנצלת אותה, המון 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 שאלות פתאום על הקשר שלנו גם. מתחת לזה, אני מאמינה באהבה, אני מרגישה אותה, אבל זה שוב פעם כזה השאלה הזאת, כאילו, אני לוקחת, כאילו, זאת התחושה. שזה מטורף, כי כאילו אם היית בשפע, אז לא היית חושבת את זה עליה. היית אומרת כזה, וואו, איזה ברכה, או משהו כזה, לא? אולי אני סתם מה זאת אומרת? אני לא הייתי צריכה את הכסף ממנה. לא משנה, ואם היית מביאה, היית מרגישה שאולי הוא לא עשה את זה כי הוא היה... לא. זה היה הרבה יותר בקלות, אבל כאילו כל... כן, קחי מתנה, כאילו, פשוט, כן. כל המקום נכנס לא מהסטייט שלה, אלא מהסטייט שלך, כאילו. כן, זה לגמרי מהסטייט שלי. ואני אגיד שזה, כן, ועולה לי שני אירועים, אחד אני בטוח אשתף, אחד את השני אני מתלבטת, אבל אחד שאני מאוד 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 אוהבת, אבל באמת מכל לידה למדתי בעצם על עצמי הרבה, ואחד מהדברים שאנחנו למדנו שאחרי לידה יש המון במה לעזור, ולקראת הלידה האחרונה של יאב הרגשתי שאני ממש, אני ילדתי ב-15 לאוגוסט בעצם, ושני הילדים היו, יעל ולוי היו בחופש גדול, וממש ממש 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 פחדתי שלא יהיה לי, כאילו, שלא יהיה לנו עזרה. שאנחנו נהיה מתמחים, וכזה אנחנו רחוקים מההורים, וכזה לא תהיה לי תמיכה, והיה לי שם המון המון פחד. ולא ידעתי כל כך מה לעשות. חברה שלי, ופשוט אמרתי, טוב, יהיה בסדר. ואז חברה שאמרה לי, רננה, זה לא יהיה בסדר, את צריכה לדאוג לזה שיהיה לך תמיכה. ולא ידעתי כל כך איך לעשות אותה. ואז שבוע וחצי בערך, לפני הלידה, משהו כזה, שבוע וחצי, שבועיים, משהו כזה, אמרתי לעצמי, וואלה. ותפסתי תאוצה וכתבתי רשימה של כל מה שאני יודעת על איך אפשר לעזור לנו. אז כתבתי לכל הבית להכין אוכל, להכניס מכונת כביסה, לבדוק מה מצב הכביסה, אולי לקפל, אולי לשים במייבש. כתבתי סעיף של לתת יחס ליהל, להקשיב לשיחות שלו ולדיבורים שלו. כתבתי, מה עוד כתבתי? זה היה בעיקר בבית. ואז לעצמי כתבתי, אם את עוברת בבית קפה, אז אני אשמח שתעברי אצלי ותביא לי קפה. בואי להכין לי קפה, תחזיקי את התינוק ואני אוכל לאכול ארוחת בוקר כמו אישה נורמלית, לפנק אותי בסלט חי, אחד הדברים שהכי ממש מכיעים אותי אחרי לידה. ממש כתבתי כל מיני דברים מאוד מאוד קטנים, לא דברים גדולים. כתבתי המון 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 סעיפים קטנים, ושלחתי את זה לכל מי שאני כזה חברה שלה מהאזור. ושלחתי, אמרתי, כאילו, וכתבתי להם, אני מרגישה שזה בעצם יהיה לכם יותר קל בעצם לדעת מה הכי קל לכן בעצם לעזור לי. אני פירטתי איך אני צריכה עזרה. ואז כל אחת יכולה למצוא את עצמה. באמת כל אחת כאילו שהיה לה את היכולת, מצאה את עצמה, עוזרת לי הרבה יותר. מה שהרגשתי שיש מי ששמה לי מים בכוס, מי שהולכת לכביסה, מי שמביאה לי סלט, מי ששואלת אותי, הם פשוט ידעו מה לתת לי ולהביא לי, ולהביא לנו. והרגשתי מאוד עטופה, מאוד מחובקת במה שכתבתי. ואחד מהדברים הקשים, אתה בודק אם זה עובד עדיין, אחד מהדברים המטורפים זה שכאילו זה בעצם הכי להיות נזקקת. להיות נזקקת וגם לבקש את זה. כאילו יש בזה משהו ממש מפחיד.
מה את רוצה, מה את דורשת מאיתנו לעזור לך, כאילו, ואם לא בא לי לעזור לך. במה את איזה, את כולה יולדת, כאילו, מה זה להכין סלט, כאילו מלא קולות מפגרים. אבל בסוף אני יכולה להגיד שמהחוויה הזאת, כמה שהיה לי קשה לשתף אותה, מי שנתנה את העזרה, העידודים שקיבלתי היו שבעיקר איזה כיף שרשם. פשוט מצאתי את עצמי, יודעת מה להביא לך. אז גם באמת עזרתי לך ולא תהיתי בבית וישבתי מה אני יכולה לעשות לרננה, מה אני יכולה לעשות לרננה, מה אני יכולה לעשות. פשוט ידעתי שהסתכלתי ברשימה ואמרתי, וואו, זה מתאים לי. אז אני יכולה להביא לך את זה. זה ממש, זה מטורף מה שאתה אומר, שזה ממש עולה לי גם בסיטואציה של עדי עכשיו. כאילו שאני מאוד רוצה לתמוך ולעזור ולהיות שם כזה, אני לא יודע איך, אני רחוק, אני לא קורא, אז כאילו, אז המקסימום מבחינתי זה לשלוח הודעה כרגע, כאילו, אבל אם היה עוד דרכים, אז הייתי שמח לדעת עליהם. ואני חושבת שאנחנו, כאילו, אני חושבת ששנינו גדלנו, אני חושבת שהרבה מאיתנו גדלנו, ולא לדעת לבקש עזרה. כאילו זה משהו שעכשיו, וואי, פתאום אני אומרת לבקש עזרה, ואז אני נזכרת בילדים בגן, איך שהם עומדים היום, לבקש עזרה. זה חלק מהסטטוס, כאילו. מאוד מאוד בסיסי. קשה לך, לא טוב לך, תצעק עזרה, עזרה, עזרה. והילדים שלנו יודעים לצעוק עזרה, עזרה. זה משהו שהוא לא ברור לי מאליו. כאילו, כי מה שאני באה לומר זה שאנחנו גדלנו, ואנחנו... להתגבר, להתמודד. בדיוק, למדנו, תתגבר, תתמודד, לשרוד. אתה ילד גדול. ילד גדול, איזה בוגר אתה. אני זוכרת, זה ספר שאני שונא ואת סבבה איתו, אבל הספר של ילד גדול, ילד קטן. כן. אני שונא את הספר הזה. כן, אני יודעת. זה ספר כזה שהוא... זה כל מה שמדברת עכשיו, אז כזה, להגיד על ילד שכזה, לא יודע, שעושה משהו טוב, כזה, וואי, איזה ילד גדול אתה. כן, אבל הפאנץ' של הספר הוא בסוף, זה לא משנה מה אתה. זה לא משנה. אני בסוף אוהבת אותך. יופי, זה קודם כל זה בא אחרי 30 עמודים. זה דבר שלי, כל המסרים בינתיים הם על הפרצוף. כאילו, כי זה, אני אומר זה על הפרצוף, כי זה לא משפטים דמיוניים, זה משפטים שבאמת נאמרים, לא לילדים שלנו, אבל... לכן אני אוהבת אותו. לא נכון, כי זה קולות מסביב, לכן אני אוהבת אותו. אני אוהבת אותו כי ילדים שומעים את הקולות האלה, ואז בסוף הפאנץ' הוא. לא משנה מה אומרים לכם, בסוף אני אוהבת אותך. מעולה, אז אני אתן לו את הרגשה, אבל צריך ספר. גם צריך ספר שגם בסוף הוא צריך להבין את הפאנץ' שלו, כן? הוא גם צריך להיות מרוכז עכשיו 30 עמודים בשבילו. לא משנה, זה לא הרעיון, אבל הרעיון הוא שבאמת זה שבתור ילדים אנחנו צריכים להתמודד עם זה, וזה מטורף שזה גם במפגש האחרון אצל עדי, השנייה, המטפלת, עלה הנושא הזה שהייתי נרדף בילדות כזה. אף אחד לא ידע על זה בכלל, לא היה לי ממי לבקש עזרה בכלל. וואו. הייתי צריך להתמודד עם זה לבד. והיה לי שם המון בושה גם. היה לי המון בושה, כי כזה... בוא'נה, זה שרו... כאילו היה לי, וואו, איזה סיטואציה. כאילו היה ילד, אני אספר בקצרה, ילד ביסודי, כל הזמן היה רודף אחריי, כאילו בהפסקות היה בא כדי להרביץ לי, אני זוכר את ההפסקות שלי, רץ ובורח ברחבי בית הספר, רץ במדרגות ומתחבא וכזה. והקטע הוא שאותו ילד היה גר ברחוב שלי. והבית ספר היה יחסית קרוב הביתה, ואני זוכר איך כל פעם הייתי הולך בדרכים אחרות הביתה, לא הייתי הולך בדרך הקצרה, כאילו יורד במדרגות הולך הביתה, כי שם היה הבית שלו, אז הייתי עושה את כל העיקוף, והייתי הולך דרך קיצורים, כאילו לא קיצורים, אירוחים, כדי להימנע ממנו, והיה לי שם המון בושה, ואני זוכר מקרים, וואי, זה מטורף, זוכר מקרים שחברים הולכים איתי, ואומרים, רגע, למה אתה בא איתי מפה? אתה לא צריך ללכת משם, ואני מוצא 1,001 סיבות להסביר למה הדרך הזאת היא באמת יותר קצרה, יותר נוחה לי, יותר הגיונית לי, לא, אני צריך גם ללכת אליו, זה כאילו, כל התירוצים בעולם, כדי להסביר למה זה שאני הולך כיף, במקום לבוא ולהגיד, תקשיב, אני מפחד, לא יודע, משהו כזה, והייתי ילד, ולא היה מי
לא היה לי, זה לא נכון להגיד לא היה מי שיקשיב לי, לא היה לי את היכולת לבוא ולספר את זה למישהו. אבל זה, וואי, זה מלמד מאוד. אבל זה מראה שבסביבה שלך לא היה מישהו שגם לימד אותך, או נתן לך את התחושה. כאילו, בסוף, אני חושבת שזה הדבר. כאילו, כילד אין לנו את האחריות. אין לנו מה? אין לנו את האחריות לדאוג שמישהו יקשיב לי. מי שיקשיב לי, המבוגר הזה, אנחנו, הוא צריך לתת לי את המקום. הוא צריך לתת את המקום. נכון. ואת היכולת, וזה שבכלל אתה חיית בעולם בתחושה שאין לך, במחשבה אפילו, למי לספר, זה גם אם אתה תספר, למי תספר, זה נראה לי וגם תמיד יש פחד, אם אני מספר את זה, אז רגע, אז עכשיו ידברו איתו, ואז הוא עוד יותר יכעס עליי, וכאילו. כן. על מה הוא כעס עליי, לא משמע. מה הוא כעס? ממש מעניין. אבל זה הסיפור שלי, זה לא הסיפור שלי. כן, אבל זה ממש... זה הולך איתי השאלה, למה אני זימנתי לעצמי מישהו שירדוף אחריי. כל היסודי ואז כל התיכון. אפשר להיות טיפולית רגע, אבל אתה מבין שאתה נפגעת? כאילו, אתה אומר את זה ואני אומרת, אתה מבין שאתה נפגעת שם? הרבה בזכות עדי אני מבין את זה, כן. כאילו, מבין שזה סריטות שהן לא הגיוניות, שהן קיימות, כן. שהתייחסת אליהן כנורמליות. כאילו, מה זה נורמל? דפדפתי אותם כזה, אני כזה בסדר, אז נרדפתי, סבבה. כן. אז זה מאוד כואב, זה... טוב, זה באמת מאוד מאוד חשוף, זה כאילו דברים שאנחנו רק פותחים עכשיו. כאילו, זה מאוד כזה... להכיר בזה שזה פגיעה וזה לא לנפדף. ולשים איזה משמעות שזה לא בסדר. אבל גם להגיד שזה באמת עניין ממש ממש מטורף, שיהיה לנו מקום שבו אנחנו יכולים לבקש עזרה. שזה שבכלל יש מקום להניח בו את העזרה, זה דבר ממש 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 משמעותי. אני חושבת שאחד מהדברים שיצאתי מהם מהלידה, מהרשימה הזאת, כאדם בוגר, כאישה בוגרת, לא כילדה, אבל כאישה בוגרת, כאילו אני חושבת שכילדה זה ממש באמת, אנחנו המבוגרים צריכים להנחות, ולא הילדים. כאישה בוגרת אמרתי, וואי, חלס, כאילו אני כזה יכולה לשבת עד סוף חיי, כזה בתנו לי, מה לא עשו לי, כן עשו לי וזה. אני צריכה עכשיו עזרה. אני צריכה עכשיו תמיכה, אני מפחדת שלא יהיה לי. אז בואי. כאילו, ככה אמרתי לעצמי, בואי כפרת שבי. ותעזרי לעצמך. כאילו, תבקשי את זה, תניחי את זה, כאילו, תניחי את זה. ובעצם הרשימה הזאת, אני חושבת שמה שאתה אמרת בעצם על הסיטואציה עם עדי, והמון המון סיטואציות בחיים שלנו מסביבנו, שאנחנו מאוד מאוד רוצים לעזור ואנחנו לא יודעים איך. זה באמת משורש על זה שאנחנו לא יודעים, כי לא גדלנו על לבקש עזרה. לא גדלנו על להיות נזקקים. גדלנו על זה באמת להתגבר, גדלנו על מקום הזה של להתמודד לבד. בתוך הקשרים האלה. כאילו, אני חושב שגם גדלנו על זה שיש המון בושה בלהיות נזקק. כן. ואני זוכרת מהבית שלי, נגיד שההורים שלי לא הסכימו שנשאיל דברים. באופן כאילו כזה. אני לא רוצה להרוס להם, אני לא רוצה להיות חייב להם. ומעבר לזה שכאילו, זה לא להיות נזקק, זה ממש לבחור לא ליצור קשר. כי ברגע שאני נזקק, מישהו נותן לי. נוצר פה תנועה, נוצר פה איזה קשר. קשר, כן. וזה לבחור לא ליצור קשר. אולי זאת הסיבה שאני זורק חברים. מעניין. כאילו זה ממש זה, יכול להיות, אבל זה המקום הזה שאני ממש מאמינה שבשביל לפתח קשר אנחנו לא יכולים רק לתת. אנחנו גדלנו בציונות הדתית, שזה אחד מהדברים הכי מטורפים, כי אני חושבת שזה אצל כולם, אבל בציונות הדתית של הנתינה הזאת, של לתת לאנשים, לעשות חסדים, להיות שם עבור אחרים, אבל אם אנחנו לא נהיה נזקקים... זה מטורף שאת אומרת את זה, כי את אומרת את זה, ואני בחוויה סליחה, אני בחוויה שהנתינה בדת היא סמנוב.
כאילו לא יודע, נלך בפורים, מתנות לאביונים. כל החוויה שלי סביב פורים זה בסדר, יאללה, תעשה רשימה של 10 חברים, נעשה להם איזה דוריטוס ונביא להם. רק לסמן וי, זה לא באמת נתינה. אבל תחשוב על זה, כאילו, זה לא רק זה, עולה לי עוד 1,001,000 דברים, מה לעשות ברור, הבאתי חסדים, דוגמה, כאילו, אבל- כן. לא, הבאתי דוגמה, אבל עוד פעם. זה בסוף- נראה לי מצווה, לכן אני אומרת, זה מצווה. כן, עוד פעם, ומה שאני אומר זה שהחוויה שלי בתור ילד שם, היא לא חוויה של נתינה, גם במצווה. כן, כן, כן. היא חוויה של צריך, לא יודע, החוויה של... שבכפרות צריך לשים 10 שקל, ויש איזה קטע כזה בראש השנה, אז אבא שלי היה שם בשביל 10 שקל. כאילו כזה צריך, אבל אני לא הייתי בנתינה, בקיצור, כאילו מה שאני בא להגיד זה הכל הסימנובים. מה לסימנובים? לא הייתי, אני לא גדלתי לאור המצווה עם התובנה של נתינה. כן. אלא כזה רגע, יש פה משימה שצריך לבצע אותה, אז יאללה, רשימה של 10 חברים, לך תביא מתנות, כאילו. כן. וזה גם עולה לי המקום הזה של... זה משהו שאנחנו מאוד מאוד לא עושים כהורים, אבל מאוד גדלנו על זה ומאוד מאוד שמעת את זה סביבי, כאילו בכל מקום שיש בו ילדים, אבל את ההורה או את המבוגר מנחה את הילד שלו לחלוק ממה שיש לו ביד. בכוח. בכוח. ואז הם זוללים כזה חטאתי בעברי, כאילו, עם יעל יותר, אבל כאילו באמת בהורות הראשונות שלי, אבל זה, כאילו זה המקום הזה של כזה, ואז משכנעים אותו לתת בכוח, ואז אחר כך אומרים לו כל הכבוד. זה נראה לי, זאת הפעולה. הכי מניפולציה שלנו. וואי, איך אני שונא שעושים את זה. זאת הפעולה, ואני זוכרת שגם פעם אחת אתה ממש הערת לי על זה, כאילו ממש, כאילו, חזרת אמרת, כאילו זה ממש זה צרם לך. תביא רגע דוגמה. הייתי בגן שעשועים באלעזר, ואיכשהו גרמתי מאוד בשביל לייהל להביא משהו למישהו בעצם, ואז מחאנו לו כפיים, אמרנו לו כל הכבוד שהחזרת לו את הכדור, whatever, כאילו מה זה היה, ואז אחר כך אמרת לי, כאילו, על מה אמרתם כל הכבוד? כאילו, אתם גרמתם לו בכוח, הוא לא רצה להביא את הכדור בכלל. ואמרתי, וואלה, נכון, כאילו, זה אפילו לא, זה היה כל כך באימפולסיבי, כאילו, משהו מאוד מאוד בסיסי שעושים, אתה קודם כל צריך לתת לאחר. וזה יכול באמת להתבטא מיליון, אבל כאילו, אנחנו ממש איזשהו דפוס כזה של כל הזמן אתה חייב לחלוק, אתה חייב, ברור להיות בסדר, לתת, לעשות חסדים. היום אני בכל חושב שגם את באיזשהו מקום שאם כאילו יהל נניח לא מסכים לחלוק משהו, אז אני אומר כל הכבוד. נכון. כאילו זה, איזה יופי שאתה יודע שזה המקום שלך ושאתה לא רוצה לחלוק. כאילו, מותר לך גם לא לרצות לחלוק, כאילו, וגם ספציפית אנחנו גם יודעים שיהל כאן הרבה פעמים חולק. אבל זה לא משנה, אבל ספציפית דווקא להיות מסוגל לעמוד על המקום שלך, כאילו. כן. בטח, אני גם חושב שזה לא מול הילד ממול, זה מול האבא של הילד ממול. בול. וזה בדיוק גם הנקודה שאני חושבת שעליה התווינו, כאילו, אבל זה להיראות טובים מול העולם, של אנחנו פה, אנחנו מחנכים את הילד שלנו. אנחנו נלך לכל אירוע, אנחנו נהיה שם בשבילכם. לא, אני לא יכולה להיות בכל אירוע, אני לא יכולה להגיד לכם תודה, כי אתם, סליחה, אבל לא אהבתי את מה שעשיתם, או מה שקרה, או... קיצור, לא על כל פעולה אני מתחנחן. וואי, זו דוגמה חזקה עם לחנך את הילדים לחלוק. זה חוזר גם לזה שאני גם גדלתי על זה שזה לא באמת חינוך של נתינה. זה חינוך של סימנוב, זה חינוך של תרצה את החבר'ה. תהיה חלק כאילו. ואני מאוד מאוד אוהב ושמח במקום הזה של לאפשר להם היום לא לעשות את זה. כן. אז זה מעניין, אני מרגישה שאצלי בבית פחות היה את זה. כאילו את המקום הזה של לתת. כאילו אם לא היה לקבל. אתה מבין את הכוונה? פשוט לא היה קשר. זה מאוד היה אטום בתוך הבית, כי היינו ממש אנחנו בתוך הבית, ופחות היה קשר עם העולם בחוץ. ורק באמת שאימא שלי חלתה, פתאום היינו נזקקים, ופתאום התחלנו להבין מה זה. אז פתאום אנחנו התחלנו לקבל המון אוכל, והמון תמיכה מהקהילה סביבנו. באמת החברים שלי היו המון עבורי.
ואני פתאום קולטת ששם למדתי להיות נזקקת. לא חשבתי על זה אחרת, פתאום... בעינייך אז להיות נזקקת זה דבר טוב. ללמוד להיות טוב. ללמוד להיות נזקק זה דבר שהוא בעיניי הבייסיק כדי ליצור תנועה. כדי ליצור לא תנועה, סליחה, כדי ליצור קשר. כי אני מרגישה שאם אנחנו לא נהיה חסרים, אם לא נסכים, זה גם מה שדיברנו על שבוע שעבר. תדעת זה שנהיה בטוב. חסרים, שאנחנו נרצה, שאנחנו נסכים לקבל ממישהו אחר, כאילו שלא, סליחה, שנהיה נזקקים, ואז אז גם לא ייכנס אלינו וגם לא נקבל. זה איזשהו, זה לא יהיה קשר. עולה לי בעברית שלהיות נזקק, המילה לזקק, זה בלשון לנקות. לזקק משהו. וכאילו חזק. יש משהו נקי בלהיכנס לקשר כזה, שבו אתה מוכן להיות נזקק בתוכו. וואי, זה ממש ממש מרגש. כן, זה ממש מרגש. אני מרגישה שזה באמת הבייסיק. כאילו, כן. כן, זה להיות שם, כן, הלמידה שלי שם, פתאום כל התקופה הזאת צפה, ואז אני חושבת על הכמויות, כאילו, גם פתאום נחשף לי כמה חסד ההורים שלי עושים. כאילו, במקביל כזה, גם אבא שלי אחר כך התנדב בבית חולים, ואחר כך הוא חילק, ואני זוכרת שהוא היה מכין סלטים לעוד משפחות. כאילו, פתאום התנועה שלו נפתחה. זה מטורף, כאילו, כי אני יכול לדון את ההורים שלי הכי לכף זכות, אני פשוט, זאת לא האנרגיה שגדלתי בה. כאילו, נניח, כל יום שישי, אמא שלי הייתה מכינה סנדוויצ'ים לכל החדר לידה, לכל העובדים, כאילו. ועוד פעם, אני גדלתי בתחושה של סמנוב ומשימת שישי בוקר. כאילו, בשישי בבוקר, אבא שלי חייב לעמוד, לחתוך לחמניות, לשים מיונז, לשים חצילים, לעטוף אותם בניילון, לארוז את זה לאמא, שתלך לעבודה ותחלק לחברות. לא כי היה שם נתינה, אלא כי היה משימה ביום שישי בבוקר להכין לחמניות. אוקיי, אז מה אתה אומר? אני אומר זה מטורף, כי גדלתי למלא נתינה ולא גדלתי למלא נתינה. ולא אני אומר? גדלתי להורים שנותנים בלי סוף, כן. בלי התחושה שלי של כמה נתינה הייתה שם. כן. כי תמיד גם אני הרגשתי אתה יודע שזה אחד הדברים הכי ראשונים שאמרו לי עליך ועל המשפחה שלך? שאנחנו הכי נותנים? מישהו שאני מאוד מאוד אוהבת, אני אגיד את השם שלנו, מישהו שאני מאוד מאוד מחוברת ושגדלתי ממש לצידם, אז הם אמרו לי, איזה משפחה, כאילו, משפחה שהם הכי בעלי חסד שאנחנו מכירים. זהו, ואני בתור ילד שם תמיד בפוליטיקה שמאחורה, שהנתינה היא לשם משהו. היא כדי שיגידו עלינו את זה. היא לא כי אנחנו באמת נותנים. זה חיזיון עיניים כזה. נכון, באמת נותנים, אבל בשביל לקבל מחמאה. לא בשביל באמת לתת. לכן אני גם אומר, זוכר מה אמרתי לך קודם, כשאני נותן, אז מבחינתי יש לי זכות אצלו. זהו, אמרת את זה, ממש כאב לי. נכון, אבל ככה באמת גדלתי. מתוך מקום שהנתינה היא, מתוך מקום של, זוכרים את היומן? הבאתי. אני זוכר שאלות כאילו של, אני אוהב את ההורים שלי, איך שהם מגיעים לפודקאסט הזה, אני באמת אוהב ומלא הוקרת תודה, אבל זה רק החוויה שלי כאילו, כן? אבל שהייתי מביא חברים, ואם היה לי חבר שהיה בא באותו שבוע פעמיים, אמא שלי הייתה שואלת אותי, רגע, מה, אין לו הורים שמכינים לו צהריים? כאילו, מה, אני צריכה להאכיל אותו צהריים? עכשיו, אמא שלי לא קמצנית, זה הדבר האחרון שהיא. אבל אני גדלתי במקום כזה, כאילו, החוויה שלי היא שאין נתינת חינם. יש נתינה של, אז אתה אוכל את הצהריים מחר, נכון? כאילו, זה, איכשהו זה מתקזז. וואו. זה כואב, כאילו לחוות את זה בצורה כזאת שסימנו. עולה לך, כן, אירוע, רגע, לי, לילדים, משהו שנתת והרגשת מלא, הרגשתי עם אור. שהתמלאתי מזה? כן, כאילו? שהרגשת אור. אני לא יודע למה זה הדבר הראשון שעלה לי, אבל כן, אבל, ושם באמת הייתי בנתינה אינסופית כזה, מעניין למה זה עלה לי עכשיו, אבל כשעזרתי לי יונתן לכתוב הצגת סוף שנה לתלמידים שלו. גדול. מאוד מוזר, אבל מאוד מוזר, זה ישן, וזו סיטואציה כזאת מאוד ספציפית,
אבל מה, התמסרתי לזה איזה 3 חודשים, נסעתי אליו לקיסריה כשגרנו בגוש כמה פעמים, כאילו. והכל היה בהכי לב פתוח ונתינה. נכון, ומה הרגשת שם? אני, באירוע, עזרתי לו בעצם לכתוב הצגת סוף שנה תלמידים שלו, ואז היה את האירוע עצמו, וישבתי בקהל והתרגשתי ברמות אחרות. כאילו זה היה ממש כזה, וואו, ממש סופקתי, כאילו. הייתי באנרגיות הכי גבוהות של החיים כזה, של כאילו, וואו, שפו לי כזה. כזה בא לי להגיד שזה, כאילו זה הדבר. יש מקום של אנרגיה כזאת, של כאילו לא בא לך שהרגע יעבור כזה. כן. אתה מרגיש הכי מסופק. כן. אבל כאילו בא לי להגיד על זה, של איזה דבר זה לתת למישהו שעוזר לנו תחושה כזאת עילאית. תחשוב על איזה חוויה מספקת זה. כי אני יודעת שעכשיו שאני נותנת, אני יודעת שאני נותנת ליולדות עזרה עם אוכל, אני יודעת. אני ממש מסופקת. גם בורא עולם נותן לי כוחות, אני מרגישה שברגע שהוא נותן, זה פתאום מבשלת גם לנו אוכל לשבוע, כי אני ממש מרגישה שלי נכנס כוח. ואני מרגישה שזה משהו שהוא עילאי. לדעת איפה אנחנו באמת בהכי הכי הכי פחות מאמץ, ואני באמת מרגישה לא מתאמצת שם, שזה די מטורף. אני מרגישה, אין לי שם כזה, אני חייבת, אני עושה את זה. באמת, הקדוש ברוך הוא נותן לי כוח, כאילו ככה אני מרגישה. זה גם משהו מסתדר בבית כשאת עושה את זה. כן. וזה, אתם 3 ילדים, אני צריכה לבשל אוכל גם לך וגם לנו לשבוע, באמת, כאילו זאת התחושה, כי אני מעמידה פתאום סירים ענקיים, מלאים באוכל, ופתאום הכל קורה, כאילו, ואני נהנית, גם. זה משהו שלא קרה לי המון, שאני נהנית במטבח. ואני מרגישה שזה איזשהו משהו לדעת איפה אנחנו יכולים לתת במקום שהוא במינימום מאמץ ומקסימום כאילו אנרגיה, כאילו זה נראה לי משפט שאני מאוד מאוד חיה אותו, וגם במקום הזה של ההבנה שזאת התחושה בעצם שאנחנו כנזקקים צריכים, אני מרגישה, רוצים לזכור כשאנחנו נזקקים, שאנחנו כאילו לא לבד. ברגע שאנחנו נזקקים לבד, אנחנו בעצם דוחים קשרים. דוחים את היכולת שלנו להיות בקשר עם העולם. ומשאירים את עצמנו לבד. כאילו זה עולה לי שזה מייצר רגע עולם שבו הסחר החליפין הוא לא כסף אלא אהבה. כאילו כשאני נותן למישהו ומקבל בלי כל השיח של כסף כזה, זה מייצר רגע עוד רובד של אנרגיה כזה כן. בחיים. אז בא לי לסגור את זה במקום שדווקא מרגש, כאילו, עולה לי גם על היכולת שלך, שלנו להיות בקשר של אהבה עם ההורים במשך כל כך הרבה שנים. וגם באמת יש לנו איזה חלום גדול להשיב להם, כאילו, באיזשהו מקום. אבל לא כדי לסמנב, אלא כאילו באמת, כן, אנחנו מרגישים פה איזשהו תמיכה ענקית, אבל גם באמת איזה קשר של אהבה מסוים שמתבטא דרך הדבר הזה. וגם איזשהו משהו שכזה הולך איתי המשפט הזה, אבל אמרת את המקום הזה, כזה חשפת, כזה, בכמה מינוס, כאילו כמה הלוואה לקחנו באיזשהו אופן. אבל גם המשפט הזה שאני זוכרת שאמרתי את זה לאח שלי בטלפון, וגם פתאום האמנתי לעצמי, וגם פתאום הוא כאילו הדהד לי כמה זה חזור, וכאילו אח שלי לא הבן אדם, כאילו, שהייתי מופתעת מאוד מהתגובה שלו. אבל אמרתי לו, תשמע, אנחנו כאילו במצב מאוד קיצוני, אני לא יודעת ביחס לעולם, ביחס לעצמנו, אנחנו במצב מאוד מאוד קיצוני. גם בחוויה שלנו. בחוויה שלנו, כן. אמרתי לו, אני מרגישה ומאמינה שמי שלא מפסיד הרבה, לא מרוויח הרבה. מי שלא, בעצם מה שאני אומרת פה, מי שלא נזקק, זה משפט מאוד קשה לי. תגיד עוד רגע, אני מרגישה שהמקום הזה של ללמוד להיות נזקקת, להיות חסרה, להיות פתתה, זה היכולת שלי ללמוד להיות בקשר עם העולם בצורה כלשהי. כאילו לפעמים אנחנו החיים מאוד דינמיים, אז זה לפעמים ככה ופשוט לפעמים ככה. כי לפעמים אנחנו נהיה בפלוס ואנחנו נוכל לתת, לפעמים אנחנו נהיה במינוס ואנחנו נצטרך להיות נזקקים.
אני מרגישה שהמשפט הזה הוא לא שחור לבן, כמו שהוא כאילו מסמן לי כרגע, ומזכיר לי את האמונה שכרגע אני נזקקת. וכרגע אני חסרה ואני פשוט עם עיניים פקוחות על הדבר הזה, ואני לומדת איך להיות בסיטואציה הזו, להבין שחסר לי, חסר לי, חסר לי. אני חסרה ויש לי כזה, בא לי להגיד כזה, כן, בורא עולם רואה, אני חסרה, כאילו, בא לי לקבל, בא לי להתמלא, בא לי אתה עושה את התנועה הזאת, ועולה לי שככל שאנחנו בחוסר גדול יותר, הכלי שאנחנו מייצרים הוא גדול יותר. הוא גדול יותר, כאילו, אבל זה בדיוק זה, אני מרגישה ככה. כן, אבל מה שאמרתי שקשה לי בו זה שכזה, קשה לי ואף פעם לא האמנתי כאילו שכדי להצליח צריך לסבול, כי כאילו יש משהו כזה בעיקר באינסטגרם כזה, שכל אחד שמצליח תמיד מספר את הסיפור הרע שהיה לפני. הייתי במין איזה בחוות, עד שהוצאה לפועל לא דפקו בדלת, לא השתנה לחם. ואני כזה הולך באמונה שאפשר להצליח גם בלי זה, אבל אני לא מוכיח את זה לעצמי. בוא נגיד את זה ככה, אני לא מוכיח שאני יכול להצליח בלי להיות במקומות כאלה. פשוט מאוד קשה לי שיש אנרגיה כזאת, של כזה, של אתה צריך לחוות משהו מאוד קשה כדי לעבור ממנו הלאה. אני חושבת שזה פשוט עולם מאוד מאוד אינסטגרמי. אני פשוט חושבת שהחיים הם כאלה. זה בדיוק מה שאני אומר, בסוף האינסטגרם, אבל הוא משקף את זה, שאצל כל אחד יש איזושהי נקודה, שבסוף מתעורר וזה גורם לאיזושהי... כן, אבל אתה יכול להסתכל על זה כל נקודה בחיים. כאילו, אני פשוט חושבת שזה שאמא שלי נפטרה, זה חתיכת נקודה מעורב בשבילי בחיים. לגמרי. חוסר מטורף. פשוט אני אומר כזה, זה... אני חושב שיש בזה איזושהי הסתכלות על העולם, שאומרת שהעולם בא גם לפגוע בנו וגם לתרום לנו, ואני לא אוהב את זה. כאילו, אני מאוד מאמין בזה שהעולם הוא רק טוב כזה. עכשיו נכון, כאילו... אבל אני לא חושבת, אני אגיד, שנייה, אני אזקק. אני מרגישה שזה שאנחנו פה באיזשהו חוסר, זה ללמוד תנועה של העולם, זה לא אומר שהיא לא טובה. נכון, זה אומר כן, לכן אמרתי אני חושבת שדווקא אנחנו לומדים בתוך החוסר הזה התרחבות מאוד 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 גדולה. אנחנו יושבים פה במוצ"ש, שותים יין, אוכלים אוריאו, שותים סודה, אנחנו מדברים לנחת אוכלים אוריאו וקבלים צרבת בשבילם. למה? קיבלת צרבת? לא, חכי, זה... זה אחרי זה. אני מרגישה שאנחנו לומדים המון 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 כזה מין בתוך החוסר הזה. אני חושבת שזה לא רע או טוב. אני לא חושבת שזה לא להיות חסר ומלא. אני חושבת שזה ללמוד את הגלים של החיים. ולהבין שכזה, יש פה משהו גדול מאיתנו. זה התחושה שלי. ומשהו גדול מאיתנו זה בעיניי, כאילו, בעיניי, אתה יכול להגיד מה אתה מרגיש, אבל זה אהבה. אם אנחנו מדברים על הכל, בסוף זה קשר שאנחנו בסוף רוצים איזושהי מערכת יחסים של אהבה עם העולם הזה, עם האנשים סביבנו, עם המערכת כולה, כאילו, עם הסביבה כולה. ובעיניי זה זה גם בעצם מה שכאילו קורה גם בינינו, אני כזה יניח את זה פה, כזה זה התפרקות, זה הבנה של חוסר, ובטיפול של עדי אנחנו מבינים כמה פתאום, כמה חסרי אונים, כאילו כמה חוסר אונים צף לנו, טיפולים אצלה, וכמה מתוך זה שאנחנו מדברים את זה, ויוצאים מתוך הסתרה למקום של להניח את המקום הזה, שהחוסר אונים, מעל פני השטח, אני מרגישה איך פתאום מלא מלא ריפוי ומלא ביחד ומלא קשר ומלא אהבה. כאילו זה מלא אהבה. ובסוף זה מה שאנחנו מקבלים כשאנחנו מסכימים להניח דברים בחוץ. יאללה, תסגרי אותנו. אני אוהבת אותך. ביי, אני מרגישה שכזה... הנה, נפתחנו וכזה, כל העייפות הלכה לה. ממש תודה. ותכתבו לנו, תאהבו. ונשמח ממש לשיתופים. אחרי הפעם הקודמת היה שיתופים מרגשים, שמענו את הכל, דיברנו.
ואני מזמינה אתכם ואתכן לכתוב לנו, וגם לשתף, לעקוב, יוטיוב, ספוטיפיי, אינסטגרם, הכל. שבוע טוב. שבוע מבורך. איזה כיף. חיים שלי. גוד ביי. ניפגש בשבוע הבא. ביי. זה לא הקליט.